אנחנו נמצאים כרגע ראש חודש טבת, שיש בהכרזו של החודש טוב וברך, חודש של בשורות טובות, של גשמי ברכה, חודש שכולו נחת בעזרת השם. אנחנו הרי עוסקים בדרשות בנושא אמונה וביטחון. אתה אמרת בגלל המצב הנורא שעם ישראל נמצא, גם בצירת הגשמים הגדולה, גם השפה הנורא שפרצה בחיפה, שבו כיבדו חייהם ונשרפו חיים כ-42 איש. חייבים לדבר על המצב. תראו בהמשך מה אני רוצה בדיוק. הרמב"ם בהלכות תענית כותב כך: מצוות עשה מן התורה. שימו לב, מצוות עשה מן התורה, לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא לציבור. אנחנו לא כמו אלה בכנסת, קרה, מקרה, אין דבר כזה. כל צרה שלא תבוא, לזעוק, להתפלל, שנאמר על הצער הצורר אתכם בהריעתם בחצוצרות. כלומר, כל דבר שייצר לכם, כגון בצורת, כן, כמו הבצורת הנוראה, זה כבר 7 שנים, בדבר, והרבה וכיוצא בהם, יזעקו עליהם והריעו. צריך לזעוק, להתפלל, לזעזע את השמיים, שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו. אנחנו לא חבר כנסת. בדבר זה אומר הרמב"ם בדרכי התשובה הוא שבזמן שתבוא צרה יזעקו עליה, ביראו עם ישראל ברגע שבאים צרות, לא הולכים בראש בקיר, מתפלל צמים, תעניות, דרשות, מוסר, מרשים את השמיים ויזעקו עליה, ויראו ידעו שהכל שבגלל מעשיהם הרעים הוא רע להם, ככתוב עוונותיכם יטו אלה. אז עם ישראל יבין, אין מקרה בעולם, עוונותיכם יטו אלה, הכל בגלל המעשים שלנו. וזהו שיגרום להסיר הצרה מעליהם. רק מה יכול להסיר צרות מעם ישראל? לבטל גזרות, התפילות, התשובה, המעשים טובים. אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, כן, לא יתפללו, לא יריעו, אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם, קורה שיש בעיה בעולם, קורה שיש שריפות, קורה שיש בצורת, קורה, אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם יראה לנו, וצרה זו נקראת קרה, כמו שקורה בכל מקום. הרי זו דרך אכזריות, וגורמת להם לדבק במעשיהם הרעים. אבל מה יקרה? ימשיכו במעשים הרעים שלהם, בעבירות שלהם, ולא יעשו תשובה. ותוסיף הצרה צרות אחרות. בעולם אדם מאולף, נותן לו סתירה, לא מתעורר, סתירה יותר חזקה. הקדוש ברוך הוא נותן מכה, לא מתעורר, מכה יותר חזקה. אוי ואבוי אם זה קורה. הוא שכתוב בתורה, התורה שאומרת, והלכתם עמי בקרי, אם אתם תגידו מקרה, הלכתם עמי בקרי, והלכתי גם אני עמכם בחמת קרי. זאת אומרת, אני אעשה ויאספתי 7 על חסותיכם, פי 7 יותר גרוע. כלומר, כשאביא עליכם צרה כדי שתשובו, כן, שתעשו תשובה, אם תאמרו שהוא קרי מקרה, עושים לכם מחמת אותו קרי, עוד פי כמה יותר גרוע. פחד פחדים. כרגע ברב הוא כותב גם בהמשך, אני כדי לתקב על זה. נעמוד פה. מה הרמב"ם כותב? עם ישראל לא ככל האומות. עם ישראל ארץ אשר אדוני אלוהיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. הנה לא יענו ולא ישן שומר ישראל. ואם באים צרות בכל זאת, סימן שמשהו לא בסדר. אומר הרמב"ם, אם באים גזרות, באים בצורת, הרבה, או כל צרה שלא תהיה, צריכים עם ישראל להרע בחצוצרות, לעשות כנסים, לעשות תשובה, תעניות, תפילות, לזעזע את השמיים. אומר למה? ואז על ידי זה ידעו שאין מקרה בעם ישראל, עוונותיכם יטו אלה, הכל בגלל העבירות. אומר הרמב"ם, אם לא יעשו את זה, יגידו קרה מקרה, הרי זה דרך אכזריות, וזה יגרום שתבואו מכות יותר גרועים. שהקדוש ברוך הוא אומר, ולא תלכו עמי בקרי, אל תגידו מקרה, והיה אם תלכו עמי בקרי, תגידו מקרה, ואספתי 7 חטאותיכם, הרבה יותר גרוע. אנחנו צריכים לדעת, עם ישראל אין אומה זו ככל האומות. תראו, בתורה, יש לי חושבים, הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, צריך רק תורות לעשות לנו. פרשת בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם.
ונתת גשמיכם בעיתם, נתנה ארץ יבולה, את השדה תן פריו, השיג לכם דשת בציר, בציר השיג זרע, בעלתם לחמכם לשובע, ושבתם לבטח בארציכם, נתתי שלום בארץ, וכולי, ברכות. ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל החוקים האלה, ואם ברכותי תמאסו, ואת מצוותי תגאל נפשכם, לבלתי לעשות את כל מצוותי להפרם בריתי, אף אני אעשה זאת לכם, והפקדתי עליכם בעלת, השחפת והקדחת, כותב שם כללות פחד, נתתי את פניי בכם, ניגבתם לפני אויביכם, וממשיך כללות פחד יקראו אותם. זאת אומרת, בורא עולם אומר לנו, תבינו, עליכם יש השגחה מלמעלה, אתם תלויים במעשים שלכם, אם בחוקותיי תלכו בדרכים שלי, תלכו בדרכי התורה, אז יהיה לכם ברכה והצלחה, ולא חס וחלילה. אנחנו יודעים, יונה הנביא, נוסע באונייה, סערה בים, אונייה עומדת להישבר, עומדים לרדת למצולות, מי נמצא באונייה? גויים, כולם גויים. יונה היהודי היחידי. מה אומרים הגויים? לכו ונפיל הגורלות ונראה בשל מי הרעה הגדולה הזאת עלינו. בואו נפיל גורלות ונראה למה באה הגזרה הזאת. מה קרה? מה הם משתוללים? לא קורה שיש סערות בים? אז קרה סערה, מה קרה לכם? גויים מבינים אם יש סערה בים יש בעל הבית. סערה לא סתם באה, מישהו מאיתנו עשה מעשה לא טוב, מישהו מאיתנו לא בסדר, סתם אין סערה. גויים מבינים את זה. לכו ונפיל הגורלות ונראה בשל מי הרעה הגדולה הזאת עלינו. מפילים גורל, ויפול הגורל על יונה. מי אתה? מה אתה? עברי אנוכי את אלוקי השם אני אראה, שבראת השם יתריים את היבשה, מפניו אני בורח. שמעו את זה בעירו עירה גדולה. ומנסים אולי בכל זאת להשיב ליבשה, לא יכולנו, ואז זורקים תיונה לים, ואז הים שקט. גויים מבינים שערה בים, זה לא סתם. אין דבר בעולם קטן, זה אז בהשגחה מלמעלה. כמו שאני הולכת, אנחנו עכשיו נמצאים בחג החנוכה, וסובבים את הסביבון. הסביבון מסתובב מלמעלה, תדע לך כל מה שקורה בעולם, בפרט בעם ישראל, הכל מסתובב מלמעלה. הר"ן כותב מסכת נדרים, דע לך יש שרפה בסוף העולם, בקליפורניה. יש פיגוע בסוף העולם, יש ירידה בסוף העולם. כל מה שנעשה בעולם שישראל נעשה. בורא עולם אומר, תראו זה רחוק, זה רחוק מכם, אבל זה יכול להגיע אליכם. כל זה בהתראה לעם ישראל, תסתכלו זה רחוק, אבל זה יכול להגיע אליכם. אתם צריכים להבין כל מה שקורה בעולם לא נעשה לה בשביל ישראל. איך כתוב? מי יאמר לו מה תפעל, אין מי יאמר לו מה תפעל, ואין מי יאמר לו מה תעשה, כי הכל מעשה ידיו. הכל, כל הבריאה כולה, מה שכל בבריאה, בדומם, בצומח, בחי מדבר, הכל מעשה ידיו, אין מי יאמר לו מה תעשה, ואין מי יאמר לו מה תפעל. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, תבינו, אלא הם כן מכריזים עליו מלמעלה. אדם עובר, פתאום האצבע שלו השתפשה באיזה מסמר וקיבל שריטה. אין, זה לא מקרה, הכריזו בשמיים. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא הם כן מכריזים עליו מלמעלה. על אחת כמה וכמה שריפה כל כך ענקית. אין מקרה. סיפרתי לו פעם ולא פעמיים. רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו יוצאים מהמערה. ורואים צייד יורה על ציפור, חץ, ושומעים בת קול לחיים, והוא לא פוגע בה. עוד ציפור עוברת, יורה, שומעים בת קול למיטה, פוגע בה. אומר לו רבי שמעון בר יוחאי, זכותו כדלנו, אמן. לרבי אלעזר בנו, ומה ציפור נגזר בשמיים מיחיה ומימות? אדם אחת כמה וכמה, שכל פציעה שלו נגזר למעלה. אין מקרה בעולם, האדם אנחנו לדעת שבו אין שום דבר במקרה, הכל בהשגחה פרטית. הגמרא מספרת, רב פאפא, מסכת בבא בתרא דף י', עלה בסולם, שליבה אחת, כמעט לא נפל. ורב פאפא בא לבית מדרש לא רגוע. כמעט נפלתי, זאת אומרת, כמעט התחייב, אם נופלת זה כמו סקילה. בסקילה זה חילול שבת. התחייבתי כמעט סקילה כמו מחיילי שבתות. והיה בצער גדול. איזה עבירה עשיתי? אנחנו עומדים בסולם, ושאלה נופלת, בודקים, מה קרה? מי זה ההנהגה שעשתה את הסולם הזה? תנאים בגמרא תבינו, אצלהם לא היה מקרה. אין מקרה בעולם, למה דווקא אני? למה לא היה מישהו אחר לפניי? מה פתאום?
יש על התביעה בשמיים. ותראו לך, אז חז"ל לא מכסים. 24,000 תלמידים של רבי עקיבא מתו בין פסח לעצרת. 24,000 איש, זאת אומרת, כל יום 700 הלוויות, תבינו, 700 הלוויות. חז"ל אנחנו להגיד, לחסות עליהם, תלמידי חכמים. אתם יודעים את רבי עקיבא? רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, היו תלמידים של רבי עקיבא. 5 תלמידים ישבו כל 24,000. אם זה התלמידים של רבי שמעון שנשארו, איזה ענקים הם היו? יכלו תלים לחסות, ידעו מגפה, אין מכסים. חז"ל אומרים למה מתו? אל שלא נהגו כבוד זה בזה. תבינו שבהושביים אין דבר בסתם. חז"ל לא מכסים על אף אחד. התורה הקדושה לא מכסה על אף אחד. תראו בתורה, מי שעשה את זה, התורה כותבת אותו. מי שלא, התורה מכתבת אותו. התורה לא מכסה על אף אחד. צריך לדעת, אין מקרה בעולם, הכל בהשגחה פרטית. אוי ואבוי לו האדם שחי וחושב הכל מקרה בהשגחה. הרי הוא חי מסכן באוויר. הוא חי כל רגע בסכנה. אין השגחה עליו. אדם שלא מאמין שהוא מושגח, אז הוא לא מושגח. הרי הוא מופקח, היה מפקר. זה חז"ל אומרים, אדם שאומר, הקדוש ברוך הוא ותרן, לא עוד אחד שכבר קצת מאמין קצת, יברצו חייו. זה אחד שמאמין, הקדוש ברוך הוא, אחד שלא מאמין, אז כן. בואו תראו. הגמרא מסכת ברכות, דף ה' עמוד ב' מספרת, רב הונא כיפו ל400 דנא דחמרא. היה לו 400 חביות יין. אתם יודעים מה זה 400 חביות? כולם החמיצו. ראה לגבי רב יהודה אחוה דרב סאלח חסידה ורבנן. באו לרב יהודה ותלמידי חכמים, באו אליו. ואמרי לרב עדה בר אבא ורבנן, ואמרו לעיין בו במילה. רבותיי, רב הונא מגדולי המוראים היה, מחיי מתים היה, מלאך אלוקים היה. החמיץ לו 400 חביות יין. באים אליו תלמידי חכמים הביתה חכמים, מה אומרים לו? תפשפש במעשיך איזה עבירה עשית. אנחנו מה אומרים? הוא קנה העצים של החביות, היו רכובים, הולך השמש, החמיץ את היין. היינו מחברים כל הסיבות שבעולם. אצל תנאים ומוראים בגמרא אין מקרה, אם לא מגיע לך נזק לא יקרה. אם קרה, סימן שמשהו איתך לא בסדר. משהו איתך לא בסדר. אומרים לו תפשט שבעצך איזה עבירה עשית. תבינו למי אומרים, אדם גדול. אז אומר להם, אמר לו מחשית נא בעינייך הוא? אני חשוד בעיניכם שאני אעשה עבירות? תבינו מה זה, תראו מה זה שיחה של גדולי עולם. אמרו לו, מחשית קודשה בריחו דוד דינה ולא דינה, ויצא הקדוש ברוך הוא חשוד בעיניך שייתן עונש אם לא מגיע לאדם, יעשה דין ולא דין? שמעתם שיחה של גדולים? הם לא אומרים לו אולי החביות לא בסדר, אולי נכנסה שם מהמקום של תחה ויחשמש, אולי לא חיפשו שום סיבה טבעית. הכל מלמעלה, אם בא לך נזק, משהו איתך לא בסדר. אז הוא אומר להם, אני חשוד בעיניכם לעשות עבירות? אומרים לו בעולם חשוד בעיניך לעשות דין ולא דין? אם לא מגיע לך, יעשה לך? תראו מה זה. אמר לו, אז הוא אומר להם, עיקר מה זה שאמר עליי מילתא, למה? אם יש מישהו מכם שאמר עליי דבר שלא בסדר, תגידו, שיגיד. אמרו לאחי שמיענה, כך שמענו, מה שמענו? זה ליאיר מור שהבישה להריסה. בזמנם היו אנשים, מה שהייתי שדה, שאדם שהוא כותב את הפירות נקרא אריס, אז הוא היה מקבל אחוזים מהפירות שהוא כותב. שמענו שאתה לא נותן להריס, שאתה אמר שאתה אחוזים שמגיע לו. שמעו מה הוא אמר לו, מקשביק לימידי מיני, חצי גונב. מה ניתן לו? שמעתם מה הוא אומר להם? חצי גונב, מה ניתן לו? כמעט לא משהו כלום. הכגנים לכולה, גונב, מה ניתן לו? אמרו מה עונים לו? היינו לאמר אישה
בתרגן והגנוב ותם הטעים. אפילו שאתה צודק, אם אתה לוקח לא נותן לו מה שמגיע לו, אתה טועם טעם גניבה, אתה טועם. גם אם לא מגיע לו, תן לו. למה? אחרי הכל טעם גניבה אתה טועם, זה לא בסדר. תראו מה כמו אומרת. אמר לי, הוא מקבל עליי. אני מקבל לתת לו מה שמגיע לו, כאילו לתקן את זה. יאין עלי. אומרת הגמרא, יש דעה שאומר מה קרה, המחיר של החומץ עלה, היה מחסור בחומץ, הגיע למחיר של יין. כל הנזק שלו, שנעשה לו נס, שהחומץ נהפך להיות יין. זאת אומרת, תראו מה גמרא פה. אדם צריך להחדיר לו בראש, כל מה שקורה איתי בבית, כל מה שקורה איתי בחיים ב-24 שעות ביממה, שום דבר לא נעשה ולא השגחה פרטית להחלטה מהשמיים. ואם החליטו בשמיים, אין לטוב, אין לרע, צריך אדם לבדוק במעשים שלו מה עשיתי, למה זה קרה לי, למה קיבלתי את זה. זאת אומרת, תבין, אין מקרה בעולם, הכל בהשגחה פרטית. גמרא, הנה עכשיו גם כן, אנחנו פרשיות השבוע, כולנו קוראים פרשיות, בחירת יוסף. האחים שיוסף מוכרים את יוסף, נראה מה יאכל חלומותיו. והנה אחרי 22 שנה הם באים למצרים, יוסף אומר להם מרגלים אתם, והם לא יודעים שזה יוסף. אומרים לו, והם אומרים בינם לבין עצמם, הכל בגלל אחינו יוסף שבחרנו אותו, אבל אשמים אנחנו על אחינו בהתחננו ולא שמענו, על כן באה עלינו הצרה הזאת. שימו לב, תראו, שבטיה עדות לישראל. שבטיה היו קדושי עליון. תבין, אם לנו קורה בעיה, עכשיו קורה אדם אחד בפצצה, בודק מה עשיתי אתמול, שלשום, שבוע שעבר. מישהו חושב 22 שנה אחורה? עד 22 שנה הם ים עבורות. השבטים 22 שנה בדקו לא מצאו עבירה אחת לאחז בה. חסר 22 שנה. מה נקראתם ליוסף? 22 שנה עבר. שבוע שעבר, לפני שבועיים, לפני חודש, לפני חודשיים, שנה, מה עשיתם? כלום. הם פשפשו במעשיהם וראו 22 שנה נקיים, טהורים, לא מצאו כלום חוץ מבחירת יוסף. ויהודה אומר ליוסף, אלוהים מצא את עוון עבדיך. זאת אומרת, האחים יודעים, אם קורה משהו, אין ביקר. מה קורה? לא קורה? עלילה. אין עלילה. אם בשמיים קורה דבר, לא קורה סתם. עשינו איזה עבירה, עשינו משהו לא בסדר. זאת אומרת, זה יהודי, זה העבוד שלנו, השבטים הקדושים. לראות את השבטים איך יסתכלו על החיים. קורה משהו, למה קרה? מה עשיתי? איזה עבירה? צריך להבין שאין מקרה בעולם, הכל 24 שעות ביממה בהשגחה פרטית. תראו בירמיה. תראו מה כתוב בירמיה, פרק ל"ב פסוק י"ט. גדול העצרה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפלים מעלליו. שמעתם? גדול העצרה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפלים מעלליו. זאת אומרת, בעולם 24 שעות ביממה משגיח על כל אדם וכל אישה, 24 שעות ביממה. מה המעשים שלו? הוא מחלל שבת, פריצות, זימה, ניוף, טרפות, הפלות, רצח. בעולם 24 שעות אדם עושה עבירות, לא קרה כלום, הוא חושב אני נהנה. אבל תדע לך, אין דבר כזה, לא פורעים, אתה תיפרע בסוף, וכשאתה תיפרע אתה תזכה כבר יהיה מאוחר. אין דבר כזה לעשות עבירות, לא להיפרע, אין מציאות כזאת. בעולם פורע בגדול, הוא ממתין, אולי יעשה תשובה, אולי יחזור בתשובה, אבל מגיע רגע הפירעון, וכשמגיע רגע הפירעון, אוי ואבוי. אז תראו עוד כמה מילים, זה יגדל לחזק אמונה. הוא ממשיך הלאה, אשר שמת אותות ומופתים בארץ מצרים, עד היום הזה, ובישראל באדם, ותעשה לך השם כיום הזה, ותוציא את ישראל מארץ מצרים, באותות ומופתים, וביד חזקה, ובזרוע נטויה, בבוא גדול, ותיתן להם את הארץ הזאת, אשר השבעת לאבותיהם, ולתת להם ארץ זבת חלב ודבש. ויבואו וירשו אותה, ולא שמעו בקולך, ותורתך לא הלכו,
כל אשר ציווית להם עשו, לעשות ועשו, ותקרא אותם כל הרעה הזאת. אנחנו שומעים? אדם צריך להבין, אדם צריך להבין 24 שעות ביממה. כל אדם באופן פרטי, כלל ישראל באופן כללי, הכל מושגח. אנחנו ביום כיפור, בתפילה אומרים, ראש שנה, מי יחיה, מי ימות, ועל המדינות בו יאמר, על המדינות, איזו לחרב, איזו לרעב. נגזר על כל העולם, גם באופן כללי, גם כל אדם באופן פרטי. מה יעבור עליו שנה שלמה, מי יחיה, מי ימות, מי יעני, מי יעשיר, מי ינוח, מי ינוע, מי במים, מי באש. מי באש, תבינו, מה שקרה בחיפה, זה כבר בראש השנה נגזר. מי שרש, מי ינצל. פחד פחדים. הכל מושגח מלמעלה, אין מקרה. ציפורה, משה רבנו הולך להוציא את ישראל ממצרים. משה רבנו הולך להוציא את עם ישראל ממצרים, ויבדך במלון. תראו מה זה, משה רבנו הולך. ומה הקדוש ברוך הוא אמר לו? משה רבנו דע לך, אם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. אם אתה לא מוציא את עם ישראל ממצרים, אין להם שום מים, אין מי שיוציא אותם. והיא בדרך, במלון, משה רבנו הולך למצרים, להוציא את עם ישראל ממצרים, ויפגשו השם ויבקש שם איתו. הקדוש ברוך הוא שולח מלאך להרוג את משה רבנו. וציפורה אשת משה. נו, מה אני אעשה? רוצים להרוג, בית תעשה. ציפורה מבינה אין מקרה. יש פה איזו עבירה שעשינו משהו לא בסדר. והיא בדקה והיא חשבה מהר והגיעה מהר למסקנה. הם לא עשו ברית לבן שלהם. ומיד, ותיקח ציפורה אשת משה צור, לקחה אבן, ותכרות את אורלת בנה, וירש ממנו. אז המלאך שבא להרוג משה רבנו, עזב אותו. אשת משה ציפורה מבינה, לא יכול להיות גזר דין מוות על אדם עם דין בלא דין. אם יש פה עונש, יש פה משהו לא בסדר איתנו, מה לא עשינו בסדר? אנחנו שומעים מה זה? הכל נגזר מלמעלה, אין דבר שנעשה מאליו, אין עוד מלבדו. בעולם עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. אין פסיק קטן בעולם בשר פי רצונו. גדול העצה ורב העליליה שאליך תקרות על כל דרכי איש, לתת איש כדרכיו וחפים מעליו. איי. איזה אבא ענק יש לנו, איזה אבא גדול יש לנו. לא יעשה דין בלא דין בכל מה שאדם על חוט השערה. הרי חז"ל הקדושים אומרים, אחד מחבורה שהלך תדאג כל החבורה כולה. הרי כתוב בתורה, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא. כולם שואלים, מה זה אל אמונה ואין עוול? תגיד, איך הבן אדם הזה הוא לא גנב, הוא לא רוצח? תגיד לי מה הוא טוב, אתה אומר לקדוש ברוך הוא שאין בו עוול? מה זה? איי, תשמעו מילים. אל אמונה ואין עוול אפילו כפועל יוצא. מה פירוש? אדם שחייב מיתה למלך, מרד במלך, המלך אומר תהרגו אותו. המלך יש לו אישה, ילדים, את המלך שמעניין אישה ילדים, מרד לי, תהרגו אותו. זה בעורל לא כך. יש אדם לחלל שבת, והרבה כאלה. יש אדם אוכל טרפות, יש אישה הולכת בפריצות, מגיע להם מיתה. הקדוש ברוך הוא לא הורג אותם. למה? יש לו או יש לה חבר טוב, או אמא, או איזה אבא, או איזה ידיד אחר, שלא מגיע להם הצער. הרי אם הם ימותו, החבר יצטער, או האמא או אבא יצטערו, והצער לא מגיע להם, לא הורגים אותו. תבינו לו אפילו כפועל יוצא. הרי אם אני הורג אותו, ברור מצטער, והצער לא מגיע לו, בעולם עשה בו דין בלא דין. מה פתאום שאני צער? לא מגיע לצער הזה. ולכן חז"ל הקדושים אומרים, אחד מחבורה שהלך, יש 50 חברים, אחד מהם נפטר, תדאג כל החבורה כולה. אם הצער לא היה מגיע לכם, לא היה מת. ואם הוא מת, סימן שמגיע לכם הצער, סימן שכל ה50 לא בסדר. תבינו מה זה דינו של בעולם, סימן שכל ה50 יש לא בסדר. אם הוא נפטר, אבל פי שיש לכם צער,
סימן שכולכם צריכים לפשש במעשים שלכם, לבדוק מה העבירות שלכם, מה לא בסדר איתכם. איי. רבותיי, נתבונן בעומק הדברים, ואיזה אבא ענק, איזה אבא גדול, כמה דינו דין אמת, כמה דקדוק של הדין שלו כחוט השערה. הגמרא מספרת, תראו, מסכת תענית, אומרת הגמרא במסכת תענית דף כ' עמוד ב', רב אונה אבלה אהו חמרא באו בית הרעוע. ראיה, רב אונה היה לו חביות יין באיזה בית רעוע, בית שעומד להתרסק, עומד ליפול. הוא רוצה להוציא את החבית יין, הוא ייכנס לבית, אולי הבית פה ייפול פתאום באמצע. מה עשה? הוא בא לפינויה, רצה לפנות חביות, מה עושים? איילה לרב עדה בר אבא. רב עדה בר אבא היה מלאך אלוקים, בעל מעשים גדולים, כמו שאמרנו בספר בהמשך, עליו דברים נוראים. הכניס אותו לבית, הוא בטח עם רב עדה, נכנס לבית, הבית לא יקרוס. הוא ידבר איתו, ובינתיים כשידבר איתו, יוצאו את החביות החוצה, אחרי שהחביות יצאו, יוציא אותו. איילה לרב עדה בר אבא לאטם, מה שכם בשמטת, התפלפל אותו בגמרא, מדברים, פלפול שאלות, תירוצים, עד שהעוזרים שלו, העוזרים שהבשלים שלו, יוציאו את כל היין מהבית. עד בפניה. בתר בנפק, איך שרב עדה בר אבא יצא מן הבית, נפל ביתה. הבית התקרס. שימו לב. הרגיש רב עדה בר אבא. אז רב עדה בר אבא הרגיש כל מה שהוא קרא לו כדי להוציא את החבית יין. הקפיד. כעס עליו. סבר אלא למה? כי עדה אמר בינאי לעולם, למה הוא כעס? הגמרא אומרת לעולם אל יעמוד אדם במקום סכנה. ויאמר עושים לי נס. גם אם מלאך אלוקים לא יעמוד במקום סכנה ויגיד עושים לי נס. למה השטן מקטרג של סכנה? ואומרת הגמרא, למה? שמא אין עושים לו נס. למה השטן מקטרג של סכנה? שמא אין עושים לו נס. וגם אם תמצא לומר שעושים לו נס, מנקים לו מהזכויות שלו. מורידים לו מהזכויות. רבותיי, תסתכלו. בית לא יקרוס. אם יש בבית אדם צדיק, אדם בעל חסדים, בעל מעשים גדולים, בבית לא קורס. והגמרא מביא אחר כך. מספר את אני לא רוצה לתקן. על רב עדה בר אבא, במערכת הימים, אמר להם, מימיי לא הקפדתי בתוך ביתי, לא הוצאתי לפני שגדול ממני, לא ירצתי לפתות, לא הלכתי 400 בלי תורה, בלי תפילין. רב עדה בר אבא. תראו בגמרא, תראו עוד סיפור הגמרא מספרת. אומרת הגמרא, בסורה, סוריה, עבד דברת, היה מגיפת דבר. בשבות דרב, לא עבד דברת. איפה שרב היה גר, רב היה בגדולי האמוראים, בכל האזור שלו לא היה דבר. סברו מיני, משום סורתי דרב דנפש. בגלל שרב אדם גדול, זכויות שלו גדולות, בזכותו אין דבר. חשוב. התחזי לו בחלמה. באו להם בחלום ואמרו להם לא בגלל רב. בשביל רב זה דבר קטן. רב הוא ענק בענקים בשבילו שלא יודע וזה תעצוע. לא בגלל רב. זה לפי שהזכות זה טובה. זה דבר קטן בשביל רב. אלא בגלל מי? משום אהו גברא דשי על מרה וזבילה לקבורה. יש שם בעיר של רב יהודי פשוט, שתמיד שיש הלוויה הוא משאיל את העטים כלי חפירה שלו לקברנים. תבינו, עושה חסד עם המתים, מביא לקברנים כלי חפירה, בגללו אין דבר באזור של רב. בשביל רב זה דבר קטן. למה זה נעצר? בשביל המעשים האלה. רבותיי, בואו תבינו ותראו, אם קורה בצרה, תראו על דבר כזה, אין, לא בדבר.
והיא פורצת איזה אסון גדול, איזה שרפה גדולה וענקית. אדם צריך להבין, ודאי שיש פה תביעה נוראה. אין בעולם לא מביא דין בלא דין. אם יש משהו צריך, כמו שאומר הרמב"ם, יזעקו ויראו ויעשו תשובה ויעשו תשובה בעשים. בעולם לא עושה דין בלא דין. שהזכרנו פעם, יש מדרש, אומר בכל הקדוש ברוך הוא רוצה שליח אותו. כל הבריאה זה שליחים של הבורא עולם. או להיטיב באדם או להיפרע ממנו. אני לא אכנס כמו דוד המלך, כבר דיברנו, לא רוצה להיכנס לזה, במערה, עם הקורק יביש, באו להציל אותו, עם היתוש שבא להציל אותו. וכן, יש מדרש שמספר שמואל היה יושב על שפת הנהר. הוא ראה הקרב מתקרב לשפת הנהר. איך שהוא הגיע למים, בא לו מונית שווה של צפרדע. מגיע אליו, הקרב עולה על הצפרדע, הצפרדע שט על הצד שני של הנהר, שכב שם בן אדם, ירד הקרב, בקש אותו והרג אותו. אומר המדרש, תדע לך, בכל בורא עולם עושה שליח אותו, אם מגיע לאדם מיטה, יבוא הקרב, יבוא צפרדע, ויקח אותו צד שני ויהרוג אותו. תבין אדם, העולם לא הפקר, יש בעל הבית לבירה, יש מנהיג לבירה, שום דבר לא נעשה סתם. זה דוד המלך עליו השלום אומר, אל תהיו כסוס כפרד להבין. את הפסוק הזה מקיימים טוב טוב חברי הכנסת וכל הפוליטיקאים, כסוס, כפרד, אין, קורה, אל תסכים בעולם. מרן, הרב עובדיה יוסף, שבירך ימיו. הם לא יודעים מה זה, הם יודעים מה זה בכלל שולחן ערוך, מה זה תז, מה זה שח, מה זה מגן אברהם, להבין כמה שורות, להבין, והאדם הזה בקיא בכל חדרי התורה, כל הש"ס, בא ירושלמי ישר והפוך עם כל הכנסי כלים. תבין, זה דבר שלעולם מהתפיסה דברים הכי קטנים, בקומות תורה, שולט בכל הולך בין התורה, ענק בענקים. והאדם הזה מלאך האלוקים, מרן הרב עובדיה יוסף, כשהוא שמע על השרפה ישב ובכה, וביקש מכלל ישראל, כאן פה בישיבה, קראו תהילים, לקרוא תהילים, להתפלל על המצב. והוא אמר, למה פרצה שרפה? מביא גמרא, מסכת שבת. שהגמרא אומרת, אין הדקרא מצויה במקום שראינו בשבת. תראו, אחד הביא לי כתבה מהאינטרנט, על דברי הרב עובדיה יוסף, שרפה בכרמל הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף התייחס הערב לשרפה בכרמל ולאשמים פריצתה, אין הדקרא מצויה אלה במקום שהזכירו לשבת, ציטט הרב את התלמוד במהלך שיעורו באחד בית הכנסת הסמוך לביתו בשכונת הר נוף בירושלים, בתים נהרסו, שכונות שלמות הלכו לאיבוד, זה לא במקרה הכל בהשגחה עליונה, אמר הרב. עלינו לחזור בתשובה, לשמור את השבת כמו שצריך. בזמן שבישראל חוזרים בתשובה, השם שומר עליהם מחומות אש של כבוד, לא אש של שרפה. עושים בנהיגה רוחנית של ש"ס. הרב עובדיה יוסף סיפר את הסיפור בגמרא עם שני חכמים שהוזמנו לסעודה, ובמקום להשתתף בסעודה למדו. בזמן הלימוד שלהם בידי אש בשמיים והקיפה אותם עד שהמארח חשב שהבת שלו נשרף. גם שם זה אש של כבוד, לא אש של שרפה. מה כתוב בהמשך? זו אינה התייחסותו הראשונה של הרב לאש בכרמל. ביום חמישי או היום שבו פרצה שרפה, קיים הרב עובדיה תפילה מיוחדת לזכרם של הנספים באסון ולהחלמת הפצועים לשלומם של הנעדרים. הרב קרא לכל עם ישראל להצטרף לתפילותיו. זה אבא, זה אדם גדול, בוכה, יושב ראש סיעת מרץ, חבר כנסת אילן גילאון דיכאון, תקף בתגובה לדבריו את מנהיג ש"ס ואמר, אני לא רוצה לקרוא מה שהוא אמר, אסור לבחור להוציא את זה מהפה. הוא אומר, אחד זה מישהו אומר חוסר אחריות ציבורית ושימוש כוזב במושג ההשגחה. שמעתם מה זה? אדם שכופר, אדם שלא יודע מה זה השגחה. מי זה מרץ? ראשי תיבות מרבו צרי. מי זה מרץ? הכופרים הגדולים במדינה. שאין להם אמונה בכלום. אתה מדבר על שימוש כוזב בהשגחה על מרן גדול הדור. אתה יכול לדבר על גדולי תורה? מי אתה בכלל? אין
הם יכולים ברעיון בתורה להגיד בזה עבוד יוסף? להגיד מה זה? תראה לי אחד מכל הכנסת עם כל ההסגפיפות שלהם, הם בכה. תראו לי אחד הם בכה. לא ביבי ולא שביבי ולא אף אחד. אחד בכה, אף אחד לא בכה. אבא גדול, אבא שקוראים את כאובו של עם ישראל, אבא שבוכה. חילול שבת, הרי אסור לנו לשתוק. חז"ל אומרים כל עם בזה תלמיד חכם, הוא אדם שומע ביזוי של תלמיד חכם ולא מוחה. אין טובה למכתו, אין טובה למכתו. בורא עולם הביא לנו מכה שכמעט על הטרפה, שרפה נוראה, חיפה אדומה נהייתה אדומה. הביא מכה נוראה שכמעט לא הייתה לה טובה, ואני בטוח, לא יכול להגיד בטוח, ריבונו של עולם לא יודע, אבל אני אומר את הרגשה של הלב שלי. כל הזמן שבמדינה השמיצו את בני התורה, כל פעם שהיה השמצות בתקשורת, באסונות, בצרות, כל הזמן בחצי חודש האחרון, גנבה דין מדינה, עושקה קופה ציבורית, בורא עולם, אני בטוח, גם אם זה כמו שברה נורא חילול שבת, שמעורב שם באמצע השרפות, מה אמרו? למה אין מטוסי כיבוי? למה כסף הולך לישיבות? מה עם כסף של הכדורגל? מה עם כסף של הכדורסל? מה עם כסף של האוניברסיטאות? 6 מיליארד בשנה? מה מעכב גם הגושים הזאת? כל החרדים מקבלים 1% מכל התקציב, 1.5%. עשו לחשבון. זה כיסת הרש, זה מעכב מטוסי כיבוי. רבותיי, תבינו בורא עולם. תראו בפרקי אבות. איך כתוב בפרקי אבות? הווה מתחמם כנגד אורן של חכמים, והווה זהה בגחלתם, גחלת. בני תורה, תלמידי חכמים, הרב עובדיה יוסף בכלל, זה אבא של, זה המדורה הענקית. הווה זהה בגחלתה שלא תקווה. שנשיכתה נשיכת שואה, לקיצתה נקיצת הקו, לחשתה לחשת צרה, וכל דבריהם כגחל אש. אומר כמה פירוש, אומר שלא תקווה. מה זה שלא תקווה? הווה זהה בגחלתם שלא תקווה, כלומר, כשם שלא תוכל להתקרב יותר מדי למדורה, פן תשרף, פן תקווה, כך יהיה זהיר בשעה שאתה מתקרב לחכמים. תראו, אני מדבר אחד שמתקרב אליהם, אל תתקרב להם יותר מדי. למה? שמתקל בכבודם ותענש על ידם. אז תבינו אחד שלא בא להתקרב, אחד שמראש כולו כל הפה שלו בניסיונות לבזות בני תורה. תבינו, השם ירחם, אין בעולם, בבת אנוש של בעולם זה תלמידי חכמים, זה בני תורה. אין לו על הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא ד' אמות של הלכה בלבד. תראו, נראה לכם, הרב עובדיה לא מדבר בעצמו, זה גמרא אומרת, אין הדלקה מצויה אלא מקום שמצויה בו חילול שבת. תראו, את הפסוקים בירמיה, פסוקים מפורשים, לא גמרא לא אף אחד, אולי זה עשים יותר מקבלים את זה. בא להתפלל, תשמעו אותו. כה אמר אדוני אליי, הלוך ועמדת בשער בני העם, אשר יבואו בו מלכי יהודה ואשר יצאו בו, ובכל שער ירושלים, ואמרת עליהם, שמעו דבר אדוני מלכי יהודה וכל יושבי ירושלים הבאים בשערים האלה. כה אמר אדוני, ישמעו בנפשותיכם, ואל תישאו מסע ביום השבת, ועבדתם בשער ירושלים, ולא תוציאו מסע מבתיכם יום השבת, לכל מלאכה לא תעשו. כל מלאכה, לא רק אש, כל מלאכה לא תעשו ביום השבת. וקידשתם את יום השבת כאשר ציוויתי את אבותיכם, ולא שמעו ולא הטיעו את אוזנם. בהקשו עוד פעם לבלתי שמוע לבלתי תחת מוסר, והיה ישמוע תשמעון אליי נאום אדוני לבלתי יביא מסע ביום שערי העיר הזאת ביום השבת, ולקדש את יום השבת. אם תשמעו בקולי, כן? לקדש את יום השבת לבלתי לעשות בכל מלאכה. ובאו בשערי העיר הזאת מלכים בשרים, יושבים על כיסא דוד, רוכבים ברכב בסוסים, הם בבשריהם, איש יהודה, יושבי ירושלים, יושבי העיר הזאת לעולם. זאת אומרת, יהיה כבוד לעם ישראל, ישבו לבטח. ובאו מערי יהודה, בשעות ירושלים, ומרץ בנימין, ומן השפלה ומן ההר, ומן הנגב, מביאים עליו בזבח ומנחה. ולבונם מביא תודה בית אדוני. תראו פסוק אחרון. ואם לא תשמעו אליי, לקדש את יום השבת, ולבלתי שאת מסעו בו בשערי ירושלים יום השבת, והצאתי אש בשעריה, ואכלה ארמונות ירושלים ולא תרבה. אש.
תראו, לא היה בהרזל כל העולם, לא יודע איפה זה מגיע. תראו, פסוקים מפורשים. בעולם אומר, הלא כהן ברק האש, שבת זה אש, אתם מתעסקים באש, באש, לבוא לדבר על מרן פאר הדור, ספר תורה מהלך, מי בכלל? הרסו את העם, הורידו את הבנות לפריצות, לזימה, לניוף, הולכים עם ערבית, מה לא? הרסו לנו את הבנות, הרסו לנו את הבנים, רצח, סמים, זימה, אלימות, מה לא? העם שפוך, העם הרוס, בתי כלא מפוצצים, לא הראו לנו את הבנים. תראו, אלה שחוזרים בתשובה, איך פושטים צורה ולובשים צורה. תראו בני התורה, תראו ילדים בתלמודי תורה, לכו לתלמודי תראו את הילדים, איזה דרך ארץ, איזה מידות, איזה יחס להורים, למורים. תראו אלה שבין פה לדרשות, לך לקולנוע לפני הסרט, בקבוקים עפים באוויר, שריקות, גיהנום. תראו דרשה, אתה בא לדרשה, מישהו שורק, מישהו צועק, תראה שכולם יושבים. נמצאים בבית של מלכו של עולם, נמצאים בבית של מלכו של עולם. רבותיי, תבינו דבר אחד, אני אומר לכם שם בכנסת, חושבים שהשלטון בידיהם, ואנחנו כאילו מים אחרונים. הם לא יודעים שהם מסכנים, הם אומללים. בעולם איתנו, התורה איתנו, כלום לא יעזור להם. אנחנו נצליח ונעלה מעלה מעלה וסופקים. ותאר ליבנו אמת ותאר ותאר ליבנו באמת ותאר ליבנו ותאר ליבנו ותאר ליבנו באמת ותאר ליבנו לעבדך באמת בנו לעבדך באמת הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא תחזק הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא אוהבים אותך הקדוש ברוך הוא אנחנו אוהבים אותך הקדוש רבותיי, צריך להבין, יש עוד שמים נורא, אני מקווה שהחזאים עוד פעם לא טועים, שהם יעזור, שיגידו שינו כיוון העננים.
עצירת גשמים נורא כ7 שנים של בצורת, וגם יבוא גשמים, אנחנו יודעים כמה יבוא, צריכים הרבה תפילה, אני רוצה את זה היום בסוף. אבל צריך לדעת, ברגע שכזו עצירת גשמים נורא, אתם יודעים כתוב בתורה שבאים לקפוץ שזה ארץ, כשברוך אומר אל תקשו אלי אמורי, כי לא שלם יעבורונה יאמרו ידינה, עדיין לא הקדישו לסעה. ברגע שיש כזה עצירת גשמים, כזה תקופה ארוכה, אני לא תפתח את הפה, מה פחדתי לי? זה לא הגשם כמו שיש חרון אף בשמיים. זאת אומרת, כאילו ביכול, הקדשנו את הסעה. אתם רואים הנה, איפה דבר כזה אסון, כזה שרפה נורא? לא דבר כזה. 42 הרוגים, פחד פחדים. מאוד בתים נהרסים, בתים נשרפים, הרבה ניצלו בניסים. תבינו דבר אחד רבותיי. 6 עבירות חמורות שגורמים לכל הצרות האלה. א', בראש כולם חילול שבת. דבר שני זה הפריצות הנורא והאיומה. הלבוש פרות של אנשים שהולכים עם ערבים או הולכים גויים, כל דבר שעושים, גם אם שהולכים יהודי, זה גם איסור. כל המועדונים למיניהם שיש בחוץ של השם ירחם, סטרה נורא והאיומה. זה דבר שני, רציחות, השם ירחם נורא והאיומה שגורם ברצח. זה לא הדבר כזה, אפשר להבין את זה. אם רוצה את הילדים שלה, איך אפשר להבין את הדברים האלה? נוראות, רצח, חיסול. דבר רביעי, זה אכילת טרפות. דבר חמישי, חפירת קברים, שחופר קברים, כתוב שלזה באים צרות ואסונות. דבר השישי, ביזיות תלמידי חכמים. אולי צריך להדיר, לא אומר את זה ראשון, אבל אמרתי בכוונה בסוף. צריך להבין, עם ישראל נמדד, כמו שאומר הרמב"ם, לבדוק, לפשפש, להריע, לבדוק במעשים, מה לא בסדר, מה עלינו לתקן. הרי רבותיי, במה מתעסקים פה? להגיד מי השם, מי לא השם, במצב לא יכול להיות פה בלי השמים, חייב להיות השמים. מי השם, מי לא השם, לבדוק, כמה כסף בזבזו, כמה כסף הוציאו, זהו, זה מה שמעניין. אבל לבדוק באמת למה קרה, על מה באה הצרה הזאת לנו כמו המלאכים באונייה מיונה, בשל מי הרעה הגדולה הזאת עלינו, בגלל איזה מעשים שלא בסדר, למה בעולם עשה איתנו כך? כאן צריכים לדון, כאן זה עם ישראל, בכל הדעות ככה היינו. כשיש צרה בעולם החרדי במינן, עושים אספות, דרשות, ביקורת, מוסר, מפשפשים במעשים, זה דבר של רבונה. 400 חביות יין בחיים מתים. תבדוק מה עשית, תפשפש במעשיך איזה עבירה עשית. על מי מדברים? אדם שיכול להיות מתים. בעולם לא עושה דין בלא דין. אם על 400 חביות יין, על אחת כמה וכמה 50,000 דונם באדמה, להישרף וככה 42 אנשים מקפדים חייהם. לא נעשה דין בלא דין, הכל בהשגחה פרטית. אנחנו נמצאים מימי החנוכה. שבוע שעבר לא הרגשתי טוב, מסתכל, לא יכולתי להגיע. אני חייב לומר מספר מילים מימי החנוכה. חנוכה, ידוע, מה זה עניין של הנרות? היוונים טימאו כל השמנים, נשאר פח עד שמן, דרך 8 ימים, עד שיביאו שמן טהור ושיף לדלוק. שואלים בספרים, הרי מה קרה, מה הם קבעו על זה חג? הרי הרבה ניסים נפלאות על עם ישראל בכל הגלויות, לא קבעו עליהם חגים. מה העניין בחנוכה קבעו חג? כתוב בספרים הקדושים, כל דבר שיש לעם ישראל סמליות לדורות הבאים, קבעו לזה חג. מה שרק לאותו זמן לא קבעו לזה חג. מה הסמליות של פח השמן הדור שלנו? בואו תראו. היוונים טימאו כל השמנים. נשאר פח קטן חותמו של כהן גדול. בקום המדינה, הציונים האלה, זה אותיות יוונים, רק צדיקים לא צדיקים, תורידו את זה. שימו כל השמנים, הרסו כל מבצרי התורה. באו עולים בארץ מתימן, מאיפה לא קוראים, טימותים, הורידו את הסקנית הפירות, אמרו להם בן גוריון, שרי, זה המשיח, ככה אמרו להם. נשארה בארץ אולי ישיבה אחת, אולי תלמוד תורה אחד. וראש הממשלה הראשון אמר, עוד 15 שנה לא ידעת במדינה. אף על לפומה. אם היה רואה מה קורה, לא היה דור של בעלי תשובה. לא היה דור של מוסדות תורה כמו הדור הזה. באותו פח שמן,
שנשאר בקום המדינה ישיבת תלמוד תורה בחותמות של בורא עולם. תראו, הפח הזה הלך ודלק, הולך ודלק, עד גדול מאוד, כזה חזרה בתשובה שהעולם החילוני מזדעזע. על אפם וחמתם כוח אותו הולך וגודל מיום ליום, עליו כל התקשורת בידיהם. זה אנחנו אומרים בימים ההם בזמן הזה. מה זה בזמן הזה? בימים ההם, מה זה בזמן הזה? חז"ל הקדושים יודעים עם ישראל בכל הגלויות, תמיד עד ביאת המשיח, כל הזמן יהיה אצלהם מלחמה בין הקדושה לטומאה, בין הסטרא אחרא לקדושה. אתם יודעים, בתוך המדינה שלנו, בינינו, בין חילונים, בין הכנסת, תקשורת, טלוויזיה, בין הקדושה לטומאה. אבל תדע לך, בימים ההם, בזמן הזה, כמו שאז ניצחנו, גם אז ננצח. ואתם יודעים במציאות, כשיש מלחמה בעצמה ענקית לבין מדינה קטנה, והמדינה קטנה שכובשת שטח אחרי שטח, שטח אחרי שטח, מי מנצח? הקטנים האלה, הם כובשים. התקשורת בידיהם, הטלוויזיה בידיהם, העיתונות בידיהם, לנו לא תבמה. ואתם רואים על אפם וחמתם, אנחנו כל יום כובשים עוד שטח. פה חוזרים בתשובה, פה חוזרים בתשובה בקיבוצים, פותרים בתי כנסת, פה חוזרים בתשובה. בימים ההם, בזמן הזה, רואים למה מעט מהאור, לא רק שמנצח את החושך, זוכר הרבה מן החושך. אם כל החדר הזה חשוך, תדליק גפרור אחד, הוא לא עושה אור כנגד גפרור, הוא משמר על כל החדר. תורה כנר מצווה ותורה אור. התורה היום הולכת מבית לבית, הולכת מעבירה בתים בשמע ישראל באמונה, עשו סקרים, החילונים מתפוצצים, למעלה ב-90% בעם ישראל מדליקים בהם לאות חנוכה, למעלה ב-90%, זאת אומרת, למעלה 90% הם כבר יש את האמונה, יש את המסורת. רבותיי, ולאט לאט זה גרעין שהולך וגודל, הולך ודלק. צריך להבין, עם ישראל קיים לא בזכות חבר כנסת. הרי תבינו, בזמן האינקוויזיציה לקחו יהודים להצלב, לקחו יהודים להישרף. מה לך יוצא להישרף? מה לך יוצא להצלב? על ששמרתי שבת קודש, על שילכתי תפילין, לא היית מניח, לא היית שומר. חס וחלילה, ישרפו אותי, הבן שלי ימשיך. אני שואל אתכם באותו זמן האינקוויזיציה, אם כולם היו כמו גילאון, כמו כל החבר כנסת, היה נשאר את זה עם עם ישראל, אחד מהם היה מסכים להישרף כדי לא יחלל שבת, כולם היו מחללים שבת, מה שהם עושים היום, היו הולכים עם היווני ביחד, היו מתייוונים, ולא היה זכר לעם ישראל. בזכות אנחנו עומדים פה היום, בזכות אותם יהודים תמימים, יהודים יראי שמיים תלמידי חכמים, שהם מוכנים להישרף. אני אשרף, אבל הבן שלי ימשיך, אנחנו נמצאים פה, לא בגלל חבר כנסת, לא תקשורת ולא טלוויזיה, בגלל אותם יהודים יראי שמיים, שהוא אוהבי תורה, עם אמונה שלמה בבורא עולם, בימים בהם, בזמן הזה. אנחנו שומעים? ורבותיי, דיברתי שאחד הדברים הגדולים שגורמים לכל האסונות, אילם אמר לבלק, אלוהים של אלו שונא זימה. אין עבירה שבעולם שונא כמו הזימה והניוף. כמה צער יש בעולם שבנות מתקלקלות, בנות הולכות פרוץ, בנות הולכים עושים דברים שלא יעשו, כמה בנות הולכים מערבים, כמה אתם פחדים רבותיי, ילתו להתבאים את המצאת שוב, באות מוכנת במשרד. אני חייב לספר, כל חנוכה אני נוהג לספר. עולה אחד הצער שלי, שבוע שלא יכולתי להיות, שהסיפור הזה בנערה באינקוויזיציה לא סיפרתי, אבל חנוכה, אי אפשר לעבוד חנוכה בלי הסיפור הזה, ואז נראה נגיד לך מה אני רוצה לעשות היום. רבותיי, תשמעו סיפור שהיה. מי ששמע, שמע חכם יוסף לכך. מי ששמע תמיד הסיפור הזה בחזק, בכל אופן אני תמיד שמספר אותה עם מתחזק בסיפור הזה. בזמן האינקוויזיציה בספרד, הרי ידוע שהמיעוט היהודים במינויים נוראים ואיומים, והם גזרו על היהודים לא לשמור שבת, לא לקיים תפילין, לא לקיים שום מצווה. אוי ואבוי לו לעדיין שתופסים אותו בקיים איזה מצווה. איזה איסורים נוראים, איזה עינויים. הפשוט שהמומחית לא רוצה להעריך. והנה שוטרי אינקוויזיציה תופסים נערה יהודיה במרתף והתפללת. טוב, שמחים, תפסו את דג שמן, מביאו אותה לפני שוטרי אינקוויזיציה ודנים אותה למיטה אכזרית. מה? שיקשרו שערות ראשה בזנב סוס ופרש יסער על הסוס ברחובות העיר עד שגופה יקרה חתיכות רתיעות. אבל לא אומרים לה, תקבלי עליך לעבור לרצות ואנחנו מוותרים לה. אומרת להם, אם קורי שקוראים בתור באהבת תורתנו הקדושה בעוזבו זו לא, חס וחלילה, אני אמכור את היהדות שלי, את התורה שלי בשביל השם ירחם,
ועוד יבוזו לו חס וחלילה בשום פנים באופן. רצו להראות אותה שהם טובים איתה, אמרו לה, מה הבקשה האחרונה שלך לפני המוות? מה היא מבקשת מהם? תראו מה זה בת ישראל. שאנשי התקשורת ישמעו, במדינה ממש ישמעו, מה זה בת ישראל כשרה, מה זה בת שהולכת בדרכי התורה. היא לא אומרת, תנו לי את אבא ואמא, אני אפרד להם. היא אומרת להם, אני רוצה סיכות. סיכות? מה לך בלי סיכות? את הולכת עכשיו, עוד מעט גופך, תראות. אני רוצה סיכות. אני יודעת, כשהפרש יסחוב אותי ברחובות העיר, צד אחד יעמדו יהודים ויבכו, צד אחד גויים ויצחקו וישמחו. אני פורדת. אני רוצה להדק את השוליים של השמלה עם הסיכות. למה אני פוחדת שבזמן שהפרש יסחוב אותי ברחובות העיר, שהשוליים של השמלה שלי לא יתגלו. אני לא רוצה ברגעים האחרונים של החיים שלי להכשיל בחורי ישראל בריאה אסורה. אני רוצה להדק את השוליים של השמלה. לפני... רבותיי, זה הרג אותם. זה היה כמו חייבות בלב. תראו מה זה בת ישראל. מה זה אשת חיל? מה זה אשת חיל? יעלון יקר שבלי קרבת. זה הרתיח אותם, אבל הבטיחו לה. אמרו לה בסדר, נביא סיכות, אבל אנחנו נעדק את השוליים של השמלה. תעדקו אתם. הביאו סיכות והדקו את השוליים של השמלה עם הבשר של הרגל ביחד. ויורד דם וכואב, ולא מעניין אותה מה אכפת לי מהגוף שלי. העיקר שהנשמה שלי שהיא תישאר טהורה לא לפגום בה. רבותיי, לוקחים אותה, קושרים אותה בזמן בסוס. צד אחד יהודים, צד אחד גויים, ואז הפרש דוהר. יהודים בוכים, גויים שמחים, צוחקים. עם מחשבם כל שונאי ישראל. הפרש דוהר ברחובות העיר, וילך על כמה דקות של רכיבה. גופה קרוע, גופה שותת דם, כבר עומדת כל רגע למות. והיא צועקת, המראה שלנו עובר והיום, איך היא נראית? והיא צועקת בכוחות האחרונים של הפרש, פרש, תעשה לי טובה, תעצור לי רק רגע, פרש, תעשה לי טובה, תעצור לי רק רגע. הפרש הזה כמה שהיה גוי. מה יכול להיות? נעמוד, נראה מה היא רוצה. רבותיי, יורד מן הסוס. הוא ניגש אליה, מה היא אומרת לו? איי. בנות יקרות, בנות ישראל יקרות, אחיות יקרות, תשמעו מה זה בת ישראל. אל תלכו אחרי עיתונים בטלוויזיה, הם מחפשים את התאוות שלהם, לא רוצים את הטובה שלכם. תראו מה זה בת ישראל כשרה. מה היא אומרת לו? היא אומרת לו, תשחרר אותי, קשה לי, לא יכולה יותר, היא אומרת לו, פרש, תעשה לי טובה, כי סחבת אותי ברחובות, הסיכות צד ישתחררו, תעשה לי טובה, תדק אותם, הסיכות צד ישתחררו, תעשה לי טובה, תחזק אותם, תדק את הסיכות. איי. רבותיי, תגידו, מי מאיתנו לא רוצה בת כזאת? מי מאיתנו לא רוצה אישה כזאת? היום בדידות על ימין ועל שמאל. למה? אין יראת שמיים, אין תורה, אין שבת. אשת חיל מי ימצא? אשת חיל שקר אחר והבל לא יופי. אישה יראת אדוני תתהלל, זה האישה יהלום האמיתי. היא אומרת לו, לא כהן תרחם עליי, תענק את הסיכות. איי. רבותיי, הגוי הזה כמה שהיה גוי, הוא לא האמין למה שהוא שומע. הוא עמד וזעק, אוי אומות שבעולם, איפה ראיתם אומה כזאת שעד כדי כך מוסרים עצמם על התורה שלהם? שחרר אותם מזנב הסוס, דהר על הסוס, דהר למדינה אחרת, התגבר חזרה בתשובה. זה גוי, הזדעזע. עד היום על המצבה של השיש כתוב כל הסיפור. בנות יקרות, תבינו, אתם בידכם, מוות וחיים ביד הלשון, מוות וחיים בידכם. מה יהיה בגבולות, מה יהיה צרות, תלוי בלבוש שלכם. את לובשת פרוץ, את מכשילה יום מעשה בכל ישראל באירועי עבירה, יורה ורגשים מהעבירה. אתם גורמים לצרות ואסונות. קביה הלך ללבוש צנוע, ללכת בדרכי התורה, לשמור שבת, יהיה לך בעל תמיד חכם, בעל ירא שמיים, יהיה לך בעל תפארת. לאן את הולכת? אחרי התקשורת, אחרי כל אנשי התקשורת שהשם ירחם, שונאי תורה, אנשים בלי אמונה, אנשים שמחפשים את התאוות שלהם. תלכי פרוץ, כן, למה שלהם בלירות? הם מחפשים את עצמם, לא מחפשים אותך. אבל התורה מחפשת כבודה של האישה.
התורה מחפשת את הכבוד שלך. את יעלום, יעלום שומרים, יעלום לא פחדן ושמים ברחוב. את תצלו, זה הכבוד של האישה. ככה תפחדים. רבותיי, ותראו, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, הם רודפים את התורה, הם שונאי התורה, אבל תבינו מיום ליום כוח התורה הולך וגודל, גדול מאוד. אני לא נבהל מכל הצעקות שלהם בתקשורת. הכואב לי שבגלל שכל הבזיות של תלמידי חכמים, שבצד אחד גורמים לאנשים ככה בכל שנאה לתורה, צד שני גורמים להביא צרות שבזים תלמידי חכמים שטובה למכתם. והשם יעזור לנו יהי רצון. שנזכה בבורא עולם ירחם עלינו החודש הזה, חודש טבת, של החודש טוב ומבורך, שיוריד לנו גשמי ברכה בשפע גדול, עד שתתבלה כנרת וכל הנערות והנחלים, ויגלה לנו גאולת עולם במהרה ויחזיר כל עמו ישראל בתשובה אליי ויראת שמיים תורה, אמן ואמן כן יהי רצון.